יום אחד 4 חברים נפגשו. הם חשבו על משהו, ערוץ יוטיוב. לחלק מזה הרעיון היה כבר מוכר, כמובן, זה חלק מאיתנו הוא יוטיוברים, אז בעצם זה, אבל לא נפריע לקטע הרגיל של הטריילר. אז בעצם מי נתן לך רשות להיות על זה? אני נתתי לעצמי רשות להיות. די! אח! איזה חרא קטן. לא מקללים. אז בעצם החברים האלה הקימו ערוץ יוטיוב. הם חשבו עליו שעות וימים. יש להם אתר, טוויטר, ארטוורק מושקע מאוד. אבל הדבר... היי, אתה לוזר! למה להפריע לי? טוב, אני נרגעתי. אז כן, החברים האלה הם תמיר, שזה אני. יש לנו שאני בעצם הגיימר, ויש לי גם ערוץ שקוראים לו Shadow Knights Gaming. פליז ספונסור. יש לנו את רון שהוא גאון הטכנולוגיה שלנו, את עידו שהוא מאסטר הצ'לנג'ים של הערוץ, ואת מיסטרי מייג' שהוא הבעלים של הערוץ שקוראים לו The Mystery Mage. פליי קופירייט. אז בעצם הם הקימו ערוץ יוטיוב. הערוץ יוטיוב הזה היה טוב יותר מכל מה שזה. שנייה, אנחנו מדברים עלינו? אני לא חושב. כן, בעצם החברים האלה עדיין לא הקימו שום ערוץ יוטיוב כי זה הטריילר של הערוץ. כן, אז מה שאתם צופים כאן זה בעצם הטריילר של הערוץ. זה אומר שא' לא נרשמתם, או ב' שזה בעצם הטריילר של הערוץ שאתם הראשונים או בין הראשונים שרואים את הערוץ שלנו. כל הכבוד לכם. ובעצם מה שרציתי להגיד כאן, עוד מעט אני אקרא לחברים שלי. חבר'ה! הם לא באים. מי חטף שבת? כן, אז אנחנו The Mystery Guys. יש לנו כאן את מיסטרי מייג', את טי, תמיר, את מאסטר הצ'לנג'ים ואת החנון, רון. אז כן, אז בעצם מה אנחנו עושים כאן חבר'ה? מיסטרי, תסביר. כן, קודם כל, מיינקראפט. קלאש רויאל. רוקט ליג. תכנות. CSGO. בטמן ארכם אוריג'ינס, המשחק הכי טוב ever. בלי קופירייט. ועוד. אז כן, יהיו במיינקראפט מודים, צ'אלנג'ים, כל מה שאתם רוצים, סרברים, הכל. יהיו גיימפליים של כל משחק. כן, בעצם גם, רק שתדעו, כל הקטע של התכנות, יהיה לנו ביום שישי, כל יום שישי אנחנו נעלה סרטון שיקראו לו פינת הטכנולוגיה השבועית, שהוא בעצם פינת הטכנולוגיה השבועית. בלי קופירייט. שבו כולנו נסביר לכם על כל מיני גאדג'טים חדשים מגניבים בטירוף, שהם בעצם גאדג'טים חדשים מגניבים בטירוף. דרך אגב יהיה רדסון של מיינקראפט, אז תירשמו לערוץ, תעשו סמש לכל לייק בכל סרטון שאתם רואים אי פעם. עדיין לא סיימנו, זה הקטע של הספונסרים, זוז! אז כן, בעצם, מאסטר הצ'לנג'ים, מה אתה רצית להגיד? מה אתה רוצה להגיד? דייקי ישראל! גם! רון, מה רצית להגיד? המושג אייקי יוסבר בהמשך. יוסבר בהמשך מאוד, בגלל שמישהו כאן לא רוצה לחשוף את השם האמיתי שלו. אני מדבר אליך, מיסטרי! הרסתם את זה. אני מקווה שמאוד תענו, ויהיה ממש כיף. נפגוש אתכם בערוץ. כן, אז הבנתם, זה בעצם הולך להיות ערוץ מטורף, משוגע, מצחיק. מטורף כמעט כמו תמיר. אבל זה לא אפשרי. לא יפה, לא יפה. אז בעצם... יאללה ויאללה, ביי. רגע. קאט. תמיר את פעמה. טייק 2. אקשן. מיסטרי מייג' בוא רגע. 2 אקשן. למה להרביץ לי?
שלום. אני לא ראיתי שאתם שם. עכשיו, אם אתם צופים בטריילר הזה, זה אומר כמה דברים שיכולים להיות. דבר ראשון, אתם לא רשומים, וזה רע מאוד. דבר שני, אתם נכנסתם בחשבון אחר. ודבר שלישי, שזה פעם ראשונה שלכם בערוץ הזה, ואתם רוצים לדעת מה יהיה בו. אז בואו נסביר לכם מה הולך להיות פה. אנחנו בעצם 4 אנשים, 4 ילדים, 4 נערים, 4 חברים שהחליטו לפתוח ערוץ. אז אם אתם רוצים, אתם מכירים רק אותי בינתיים, אבל לא אצטרך את השם שלי. אבל אנחנו נקרא לשאר ולא רק, אתם יודעים, תכירו אותי. חבר'ה! מה קורה? היי, אחינו! כן, אז יש פה את תמיר, היי, מה קורה? יש פה את עידו, היי. יש פה את רון, מה קורה? ואותי, מיסטר אימייג'. הוא משנה את השם. עכשיו, מה הולך להיות בערוץ הזה, ולמה כדאי לכם להירשם אליו? לא כדאי לכם. אז ככה, אנחנו הולכים לעלות על מיינקראפט. קלאש רויאל. תכנות. כל משחק בעצם. כן, כל משחק שתבקשו גם. גם... אתם קובעים את זה. ואם לא תקבעו את זה, אנחנו נקבע. אז כן, אז בעצם, מה... איך אני אסביר לכם את זה? זה הכל יהיה מחולק. יהיה לנו כל שבוע יום אחד שנקרא פינת הטכנולוגיה. ביום שישי. כן, ביום שישי. בו אנחנו נראה או רדסטון של מיינקראפט, או תכנות, או... דברים טכנולוגיים. כי הם מדריכים. לא, זה יהיה רק תכנות וטכנולוגיה וגאדג'טים. מצוין. בלי רדסטון. אז אנחנו בעצם נעשה לכם מדריכים על הדברים האלה, ונקווה שתאהבו את הערוץ הזה. כן, גם אנחנו מקווים. תנו בלייק, תרשמו, ממש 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 עכשיו, כן. תרשמו, תקריסו את הלייק. בדיוק, תריצו את יוטיוב. ונתראה, זה קרה בגנגנם סטייל. ובפיין פיינאפל. אז ביי חבר'ה. ונתראה בסרטונים הבאים. קאט! מיסטר אימייג' רד מהבמה. אני לא רוצה. זה טוב מדי לצופים שלנו. האזניים שלהם יפלו כשהם ישמעו את זה, אנחנו צריכים מישהו יותר בינוני. טוב. רון, טייק 3, אקשן. 3, 2, 1, אקשן. שלום לכולם, אני רון, ברוכים הבאים לערוץ של המיסטרי גייז. כאן אנחנו נשחק, נבלה, נדבר, וגם נעשה כל מיני דברים. אז יאללה תתעוררו! ונקרא לחבר'ה. הם באו. אז שלום, מה קורה? הנה תמיר, זה לעשות סאונדים. היי, כן, אני הסאונדמן של רון, ובעצם העבד שלו. לא. הנה מיסטרי גיא. היי. מיסטר מייג'. הנה עידו. היי לכולם. והנה אני. היי רון. בערוץ הזה אנחנו נעלה בעיקר על מיינקראפט. מה אתה עושה מיסטרי? לא לשחק בחיות מתות. בחיות מתות, כן. בעיקר על מיינקראפט. קלאש רויאל, בטמן ארכם אוריג'ינס, ובעצם כל משחק שתרצו. המשחק הכי טוב בעולם. נו ספונסרים, אנדרטייל, זה גרוע, זה אנשים שאוהבים אנדרטייל. בעצם אתם תבחרו את המשחקים שיהיו בערוץ הזה. כן, זה הכל לבחירתכם. כן. כן. ואם אתם לא תבחרו, אנחנו נבחר. טם. אוקיי, אבל חוץ מזה גם משחקים בסטים כמו רוקט ליג. זה מה שהוא אמר. למה אתה לא מקשיב לנו? טוב, אני אעלה. כרגע תוקע בפינה ותחשוב על מה שעשית. רגע היסטורי, מישהו גורש מהערוץ. לא באמת. ואם אתם צופים בסרטון הזה,
זה אומר שאתם, או שאתם ראשונים, אתם בין האנשים הכי ראשונים בערוץ, או שאתם לא עשיתם בסובסקרייב, וזה רע מאוד. רע מאוד! נו נו נו! טוב. אנחנו היינו המיסטרי גייס, וסובסקרייב, לייק וקומנט, וביי. קאט! הערוץ שלי הרוויח מיליונים. חנק! נחנקת? עכשיו, עליי אתה לא תעשי יותר קאט! זה לא פוגע בי! זה לא פוגע! מה קורה? זה עוד נדוש! מורטל קומבט! דים פדה בום פדה בום פדה בום! בום בום אבקה! מעיים! גילו בי! תנדיחו! Fatality! בעיטה באזור הקדוש. סוף. זה היה הסוף. תודה שהקשבתם.